עולה לחוף הוא שם לב שעל הגלשן היה גם זבוב. זה אמת או לא אמת? בעצם סיכום שלה בדרך כלל שם. מערב לוקח את כל מה שלמדנו בפסקה הקודמת. יש אותה על כמה ממאמרי חז"ל. ממש בתורת דרשנות. אז בואו נעשה איזושהי סיכום קצר של מה שראינו. הרב רצה לנתק בין שתי שאלות שהן נשמעות אצלנו קשורות בגלל שאנחנו בני אדם. אבל הן בעצם לא קשורות בכלל. וזה פותח לנו פתח לעבודת השם יותר מעולה, יותר שלמה. התלות שבדרך כלל אנחנו נוהגים לתלות, היא שאם אדם מרוויח משהו מאיזה מעשה שהוא עושה, סימן שהוא לא גורך אמיתי. יש בו כבר אינטרס. לעומת זאת, אם המעשה כולו טהור, אלטרואיסטי, לצורך האחר, זה מעשה טהור, וזה מעשה גם נכון, כן? כי הרי למה הוא עושה את זה אם הוא לא מרוויח מזה? כנראה שזה אמיתי. ולכן, הרבה יותר נוח לנו באופן בסיסי לחשוב שאנחנו עובדים את השם כהכרת טובה על מה שהוא עושה לנו. זאת אומרת, אנחנו עושים לא טובה, כן? אנחנו מוציאים אותו מהכלא הזה שהוא עושה משהו לעצמו. כי אם אנחנו נעבוד עבודה צורך גבוה, אז זה בשביל האינטרס שלו. מה איזה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, משהו כדי שאנחנו נעבוד בשבילו, זה נשמע כאילו הוא מרוויח מזה, זה פחות אמיתי. לעומת זאת, אם זה הכרת הטובה לנו, אז הוא עושה את הדברים בשבילנו. ואז אנחנו מוציאים אותו מההיזקקות לאינטרס האישי שלו, כביכול. עכשיו אתם מבינים שהשאלה הזאת היא כל כך מורכבת, כל כך מסובכת שאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא. אומר הרב, אנחנו צריכים להציל את הקדוש ברוך הוא את המחשבה, את דעת אלוקים מהמחשבות הנוראיות האלה. לכן אומר הרב, והוא מביא את המשל ההפוך למשל הספינה, משל הזבוב. אם אדם מציל את עצמו מסכנת טביעה, וכשהוא עולה לחוף הוא שם לב שעל הגלשן היה גם זבוב, הוא יגיד לעצמו, אוי, אני למדתי מוסר אביך שלשמוח על עצמו, זה ממש נורא מאשר על הזולת. אז היות ויש לי פה זולת, אחרי הכל הקדוש ברוך הוא מופיע אפילו ביתוש קטן, שאם אדם קצת מתגאה אומרים לו יתוש קדמך, כן? אז אני צריך לשמוח, לעשות סעודת תודה על הצלת היתוש ולזנוח את עצמי, כי טוב, זה ודאי הבל הבלים, אומר הרב. כי אם האמת אומרת שחייו של אדם, במקרה זה אתה, הם יותר ראויים להערכה מאשר חייו של זבוב, אז במקרה ואתה ניצלת ולא הזבוב, אתה צריך לעשות סעודת תודה על חייך שלך ולא על הזבוב. אם תעשה לזבוב, זה יהיה, אנחנו נרגיש אותו שעת נפש על האדם שעשה סעודת תודה על הזבוב מאשר על עצמו, מאשר על מי שעשה סעודת, שעשה סעודת שחיתות מהאלף זהובים שהוא קיבל, יותר מאשר על כל אותם מאות אלפים של אנשים שהוא הציל, כן? זה ממש אותו דבר. כך שזה לא מעניין אותי האם זה לשם מישהו אחר או לשמי. אני צריך פשוט לשאול את השאלה, זה אמת או לא אמת? אם באופן אמיתי הגדרנו שהמניע הזה, ואני עכשיו מתקדם הלאה בפסקה, בסיכום שלה, אם הגדרנו שבאופן אמיתי לעבוד את השם על מנת שיהיה לי טוב, זה חשוב וזה טוב וזה מצומצם. זה מצומצם. כי ודאי שהמקום שבו נמצאת כוונת השם להיטיב לנבראים כולם, היא כוונה הרבה יותר גדולה. זה להתחבר למשהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר עצום. ויש לנו נטייה להגיע למקום הזה, כי אנחנו יודעים שזה אמיתי יותר להגיע למקום הזה. כי אני באמת רוצה לעשות טוב לכמה שיותר. אנשים גם מרגישים בזה התקדמות. אדם אומר, אני רוצה לעבור מהמוניציפלי לארצי. אז זה יכול, הצל של זה, הטומאה של זה, זה אני, כן, אני עובר, אני עכשיו משפיע. אבל האמת שבזה, כן, אני רוצה להיטיב לכמה שיותר.
זה חלק מהדרך שבה הקדוש ברוך הוא יצר אותנו, חלק מהאלוקיות, מצאים אלוקים שבנו, להיטיב לכמה שיותר. אז אני יודע שאם אני מתחבר למגמה האלוקית, זה להיטיב לכמה שיותר. זה הטבה הכי גדולה. ולכן אם זה באופן אמיתי אני יודע, שלעבוד את השם מצד מה שיצא לי מזה, זה הרבה יותר נמוך מאשר לעבוד את השם מצד הכוונה האלוקית, אז ודאי שאני עבוד הכוונה האלוקית. עכשיו, יש הרי מניע ביניים, הכרת הטוב. לא כי זה יוצא לי טוב מזה, לילי. אני מכיר טובה להשם. אבל אחרי הכל אנחנו מבינים שלהכיר טובה להשם, כפי שאומר שמרה בהמשך הפסקה, יש לזה מוגבלות מסוימת. שאני מכיר לו טובה לפי ערך הטובה שהוא נותן לי. כן? אז זה לפי הגובה שלי, לפי מה שאני מקבל. ואז לאור זה יוצא שבאמת ההכרעה הנכונה היא לעבוד את השם מצד המניע של עבודת צורך גבוה, לא מצד הכרת הטובה. למרות שבספרים הקדושים מתברר שליצור בי, והרב עוד ידבר על זה בהמשך, כדי ליצור בי איזושהי נגיעה, כרונולוגית אני מדבר, מבחינה כרונולוגית, ליצור בי נגיעה לעבודת השם, הרבה יותר נכון לעשות את זה וגם קל לעשות את זה, עד איזה שאני אומר, תראה מה קיבלת. אגב, לא רק כלפי הקדוש ברוך הוא, כן? אבל במיוחד כלפיו, תראה מה קיבלת, ואז הכרת הטובה מתעוררת, אבל אנחנו מצפים שבאיזה שלב תבוא הכרעה של עבודת צורך גבוה שמשוחררת מהסד הזה של מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי ואני מחזיר לו. אבל מה ההבנה השנייה, מה הכי בכוונה? ההבנה הראשונה היא שאין תלות דווקא בין הקבלה של אדם לבין אם עשו טהור לגמרי. עכשיו, השנייה שאנחנו מפרדים מנהגים. לא, אנחנו נסדר, אולי לא הייתי ברור. אמרתי שאנחנו בדרך כלל יוצרים תלות בין השאלה האם המעשה נעשה לצורך אחרים ולצורך עצמי, ובין השאלה האם זה אמת, כמה זה יותר אמיתי. ככל שהמעשה נעשה יותר לאחרים, סימן שהוא יותר אמיתי. ככל שהוא נעשה יותר לצורך עצמי, הוא פחות אמיתי. בגלל שאנחנו עובדים בגוף, והרבה פעמים אנחנו אינטרסנטים, אבל גם אם זה יהיה 1,000 פעמים מתוך 1,001 פעמים מעשים שעשיתי, כן? עדיין אני אקרא לזה הרבה מאוד מקרים. כי יחסית לאמת, אין קשר בין השאלה האם היה לי טוב, וזה השאלת הזו. הקדוש ברוך הוא מנותק מזה לגמרי. לכן אם הכרענו שעבודת צורך גבוה יותר נכונה, כי היא מחוברת לכוונה האלוקית, וכל מה שמתנהל פה בעולם, וממילא מהתורה ומהמצוות ומההליכה בדרכי התורה והמצוות, אז אני אעשה את זה לצורך גבוה, כי אני מתחבר לכוונה האלוקית, הרבה יותר מאשר המניע שהוא הכרת טובה להשם. שאחרי הכל הוא משאיר את העבודה בממדים של מה שאני קיבלתי. ואני נמוך כידוע לכם, כן. מה העיוות שיכול להיות מכך שהאדם יחשוב שיש קשר כלפי הקדוש? כי אז הוא לא יוכל לקבל את המונח ומילה, את המניע, את המושג, עבודה צורך גבוה. כי מה יוצא? שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, משהו שיצא לא מזה משהו. זה אינטרסנט. אם אני אעבוד את הקדוש ברוך הוא שהכרת הטוב, אם אני אעבוד את הקדוש ברוך הוא שהכרת הטוב, כן, לא, לא. למה לא? כי אז, תראה, אני, שאני מחנך, בסדר? שאני מביא ילדים לעולם ואני מגדל אותם, אני לא מצפה מהם לתודה. זה לא, לא בגלל זה הבאתי אותם לעולם כדי לשמוע תודות. מחנך שנכנס לכיתה על מנת לשמוע תודות, מוטב לו שלא ייכנס אליה. אתה בא, אתה משקיע, חד צדדית, כן? זה לא סתם שילדים לא מסוגלים להחזיר להורים שלהם מה שהם נתנו. כמשפט המפורסם, 10 ילדים, כן? אב אחד יכול לפעמים 10 ילדים, 10 ילדים יכול לפעמים 10 ילדים. הקשר בין ההורים לילדים הוא קשר בלא חשבונות בכלל. קשר של השקעה בלתי גבולית. קשר אחורה הוא קשר שבו אתה שואל, רגע, מה הילד השני נתן? עלול לשאול. זה, סבתא שלי נפטרה ביום שנהרגו ארבעת בני היישוב. והתברר בליל הפטירה, נפטרה בערב, בערך אנחנו בדרך נסענו, שמענו על זה, ודענו שאנחנו נמצאים על ממש בשעת יציאה, לקראת שעת יציאת נשמה, וזכתה באמת כל הילדים היו נכדים. קראנו איתה, ממש היה מעמד מאוד מרומם, לא יצא לי, לא זה כזה דבר.
הייתה שאלה, האם, מה לעשות עם הנפטרת לקראת הלוואי המחר? הייתה לחברה קדישה, לשיר בבית, לקרוא תהילים, מה לעשות לי? טוב, הרב של הרצליה, הרצליין, תמר, הוא קרא לי לטלפון, הוא אמר לי, תראה, ודאי שעדיף יותר שתהיה בבית ויוציא אותם שם מהלוויה ויגידו תהילים כל הלילה, זכות גדולה. אתם רק צריכים לראות אם יש... עכשיו, לא כל הבני דדים הם בדיוק נראים איך שאני נראה. אבל חשבתי שיהיה אפשר לעשות את העניין הזה. ואז זה שלוש בנות ובן. אז זאת שלי, שהוא אומנם הצעיר, אבל הכריע שבסדר, זה יישאר ויהיו תהילים. מינון לאון, טק, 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 שעה 11:30, anybody home. אני נשאר לבד עם אמא שלי. מה עושים? לילה שלם צריך עכשיו להסתדר, נכון? מחר הלוויה בצהריים אמנם, אבל יש עוד כמה דברים לעשות. מיד עולה לך תחושה של מה זה, מה עם כולם פה, כן? מה זה, למה אני צריך, מה, נדפקתי. אז אתה יכול ללכת עם התחושה הזאת, נדפקתי, ואפשר גם להוציא ממנה המון פירות מהתחושה הזאת. אפקט הדפוק. עכשיו, אמא שלי היא מזן אחר, צדיקה גדולה. היא תמיד אומרת, אני לא צריכה לשאול מה אחרים צריכים לעשות, צריכה לשאול מה אני צריכה לעשות. בכל מצב נתון אני צריכה לשאול את עצמי מה אני צריכה לעשות. טוב, הבנו שאנחנו צריכים לחלק בינינו את הלילה. חלק, אמא שלי נשארת ואומרת תהילים, היא אישה בת 70 פלוס, וחלק אני. היא נהגה בי עדיין כילד, כן? אני אומר את זה מבחינתה לטובה. לא, היא אמרה שהיא תתחיל כי היא יותר קלה בשעות מאוחרות וזה, ולא... אני קמתי כל חצי שעה כמו שעון, אני קם... לא, אני עוד רוצה להמשיך, אלא זה כאילו לא... ארוחה, מי כל הלילה לא? אין פה חובה, זאת אומרת, יש עניין להגיד... למחרת, חזרנו מהלוויה בין מנחה וערבית, זאת שלי אמר לי, אולי תלמד משניות. אז טוב, נפלתי על אבות, חיפשתי באותיות נשמה. הלל אומר, תדעו לכם, מאוד קשה למצוא אותיות נשמה באבות. הלל אומר, אם אין אני לי מי לי, שאני לעצמי מה אני, אז לא סיפרתי כלום, לא אמרתי כלום. אבל רק סיפרתי את התובנה שאימא שלי נוהגת ללכת על פיה. אמסתי את זה על המילים האלה. מכל מקום, אם אתה עושה את זה, וגם מרגיש דפוק או מרגיש מיוחד שאתה עושה את זה, זה עוד פעם בעיה. זאת אומרת, משני הצדדים. ילדים הרבה פעמים נוטים. ילדים, טבעי הכל, כן? בית כלא מלא מדברים שטבעי לעשות אותם. מהאנשים שעשו דברים שטבעי לעשות אותם. מי שניגר בשביל כולם, אז הוא... שוב, להרגיש ניגר זה גם שאלה שלך, שאלה אישית. בתוך ילדים הרבה פעמים עושים חשבונות כאלה. לא עשה, למה אני אעשה, לא עשה, לא עשה. אבא, הורים באופן טבעי, מעולם לא עושים את השאלות האלה. לא עושים את החשבון הזה. איך אני עוד לא קלטתי עד כמה... ואם המשכה והתפתחותה של ההורות, אתה מגלה עד כמה זה. הקדוש ברוך הוא ודאי לא עושה כדי לקבל טובה. ולכן אם אנחנו יודעים מהכרת הטובה, זה נטע אנחנו, זה לא הוא. כן? רק זה מניע יותר טהור מאשר בשביל הסיפוק, בשביל שיקרו נראה, בשביל שזה דברים מגילים. כן? אסתטית אנחנו נדחים מהם. אבל הכרת טובה זה כבר יצאת מהגבולות שלך בכל זאת, כן? אל הכרת הטובה. אבל החידוש הוא פה שאתה נשאר עדיין בממדים מצומצמים, כי זה פר מה שאתה קיבלת. זה עולמך. לעומת זאת שאתה מתחבר אל הכוונה האלוקית, ודאי שאתה יצאת לגבות אחרים לגמרי, אבל חששת שאולי אתה גורם לקדוש ברוך הוא בעיה,